כבר שנים שאני מבשלת ותואמת את האוכל של השפים הגדולים ביותר, אבל כשאני נזכרת באוכל של סבתא, היה בו קסם נוסטלגי וניחוחות של פעם. מנות שעברו מדור לדור ומספרות על המקום ממנו הם באו. והטעם, אך, איזה טעם בלתי נשכח. הצטרפתי לערוץ האוכל ויחד יצאנו לפרויקט מיוחד למצוא את הסבתות הבשלניות. עם מתכונים ייחודיים בעזרתם גם אתם תצליחו לחכות את היד של סבתא. עם הסודות הקטנים שרק סבתא מכירה. אדם סובר זיכרונות כמו נמלים. סבתא שמחה ברזק גרה באחוזת ראשונים. היא דור שלישי בישראל. משפחתה הגיעה במקור מעיראק, טורקיה ופרס. את ילדותה העבירה בשכונת מונטיפיורי בתל אביב, שם גדלה עד נישואיה. אנחנו ממשפחה של 8 נפשות, ואמא הייתה קונה 3 כיכרות לחם, 2 כיכרות, 3 כיכרות, ותמיד היה נשאר הקצוות וזה. היא הייתה עושה מזה בצק, לאשה אותו, ואחר כך ממלא בפטריות, אם היה בבשר, בכל מיני דברים טעימים. ואנחנו היינו מחכים על יד המחוות שזה ייצא, מפני שזה היה נורא טעים. שמחה תלמד אותנו להכין קציצות לחם, מתכון שעבר 3 דורות בירושה וכיכב במטבח הביתי בתקופת הצנע. צנע לא צנע, את הקציצות אכלו תמיד בבית לצד מרק. היום אני מכינה מרק אפונה, שזה מתכון של אמא שלי. פשוט וטעים. הייתה עושה גם מרקים, כל מיני מרקים. כל יום היה מרק, כי במשפחה גדולה צריכים לאכול. בזמן שהבצל לקציצות לחם מזהיב בסיר והאפונה מתבשלת, שמחה משחקת ברידג' במחשב. עד לפני 11 שנה הייתה מבלה את זמנה בריקודים סלונים עם בעלה שנפטר. את קירות ביתה מאתרים הציורים שצייר לה. טוב, נתחיל לפורר את הבשר, שהוא לא יהיה גושי. אחרי שהבצל הזהיב, שמחה מתחילה לתגן את הבשר לקציצות. בינתיים, שמחה מוסיפה מים למרק האפונה שהתבשל במקביל. לא משנה כמה כלים הצטברו בינתיים, שמחה לא מתעצלת ועוצרת לשטוף את הסירים היטב עם סבון כלים, כדי שלא יישאר אף לכלוך. עכשיו אני לוקחת כמה שיני שום, מועכת אותם, כדי שזה יתבשל, ושלא יהיה טעם של שום, כי זה לא נעים. אני עושה מה שאימא שלי לימדה אותי. טוב, מלח אני שמה לפי ראות עיניי. אין לי מידות. ועכשיו אני צריכה טיפה קינמון וכמון. הבשר מוכן למילוי, הוא צריך להתקרר רק. את המתכון לקציצות הבשר והלחם ירשה שמחה מאימא שלמדה מסבתא. הן היו פופולריות במיוחד בתקופת הצנע, משטר הצמצום הכלכלי עם קום המדינה. הסוד של הקציצות הוא הרבה שאריות של לחם שהתייבש ומעט בשר. אחרי שסחטה היטב את הלחם משאריות המים, אפשר להתחיל לטבל. נלוש את זה, ונתחיל לטגן תכף. הלחם היבש שהורטב וטובל הופך למעשה לבצק ממנו תעשה כופתאות. בישלנו את הבשר, הוא התקרר קצת, חייבים לקרר אותו, לא לגמרי, אבל שאפשר יהיה לגשת אליו, זאת אומרת שזה לא יהיה... יפרק לי את הקציצה. שמה קצת צנוברים, שיהיה טעים.
עכשיו אני לוקחת חתיכה מהבצק. עכשיו אני ממלא את הבשר וסוגרת. שמחה אמנם גרה לבד באחוזה, אבל היא אוהבת לבשל לילדים ולנכדים שמגיעים לבקר. את קציצות הלחם היא מטגנת בשמן עמוק, ולאחר מכן מוציאה לנייר רב מגבת עבה במיוחד כדי לספוג את השמן. לאחר שהקציצות יצאו מתיגון, שמחה טוחנת את מרק האפונה, וכל מה שנותר הוא להגיש. והנה עוד כמה דברים שלמדנו מהסבתות. יאללה, התחלנו. אוכלים עם הידיים או רק עם סכין ומזלג? סכין ומזלג. מה שבא להם בדרך כלל זה סכין ומזלג. להחזיק פולקה ביד זה ברור. ידיים? מה, אנחנו ברברים? אפשר לנשנש מהסיר או רק על השולחן כמו בן אדם? אפשר לנשנש מהסיר, בהחלט. אצל סבתא מותר הכל. לטבול לחם לתוך הרוטב ומעל הסיר לבלוע את זה? אין דבר כזה. רצוי על השולחן כמו בן אדם, הם לא נוהגים לנשנש מהסיר. מנשנשים מהסיר, אבל אני אומרת, חכו שאני אגיש לשולחן, אבל עושים את זה. איזה מאכל אהוב הפסקת לאכול כי הוא עשה לך צרבת? הרבה טיבול חריף היו גורמים לי לצרבות. עברים פנימיים, שום דבר כזה. אין לי צרבות. אני לא אוכל לאכול דברים חריפים, הכל במידה. יש לכם מתכון של סבתא שעובר מדור לדור? שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס מתנת. המתכון המנצח לחיים הטובים בגיל השלישי. אחוזות רובינשטיין, מומחים לדיור מוגן, הצטרפו אלינו. זה נייר, זו מקליט, זה סופר מגבת. סנו סושי רב מגבת, סופר חזקה, סופר סופגת. על האוכל של סבתא לא מבטרים. עומד פרדקסי, למניעת צרבת עד 24 שעות.